לכם ערב טוב, אנחנו הפטריוטים, ואיתנו האורחים שלנו כאן באולפן בירושלים. מיכאל דבורין, שלום לך, ברוך הבא, ערב טוב. אתה יכול להוריד את המסכה, או שתישאר, מה אכפת לי. אבי גרינצייג, שלום לך. אבי, שתדעו לכם, כל פעם שאני פוגש אותו, הוא משתעל, ואז אומר לי, לא, זה בגלל הסיגרת. ואז הוא מקנח את האב, והוא אומר לי, זה בגלל המזגן. בוא, כמה קורונות הבאת לי? שתי מטר, יש לנו? אני שומרת 400 בלי קשר. אני חייב להגיד שחרדים... ועכשיו נגיד שלום לאורחים שלנו בתל אביב, אופיר דיין, שלום, מה שלומך? שלום שרה, טוב להיות פה. מה שלומך? מצוין, קצת רועש לנו פה עם ההפגנה מאחורינו, אבל בסך הכל אבל מצוין. אבל מצליחים לשמוע, ושלום לפטריוט אורי זקי. שלום, היי שרה. טוב להיות איתך פעם ראשונה בפטריוטים מבחינתי. נכון, גם מבחינתי. אז הנה, אנחנו כאן בפעם הראשונה, כולם מבחינתי. ביחד. נכון? זאת חגיגה נהדרת, אני אומרת לכם עכשיו. חוץ מזה, שמו לי פה פטיש לשניצלים. ברגע שאתם משעממים אותי, אני מתחילה מטבח. בסדר? לא נשעמם. סגור. יאללה, אנחנו מתחילים. קודם כל, זה לא רק הסגר עשה את שלו, אלא אזרחי ישראל חייבים לומר עשו את שלהם. הרי אין דרך אחרת להסביר את המספרים, אלא לומר ביושר שהרוב המכריע של אזרחי ישראל, עם כל הכבוד לטוקביקיסטים כאלו או אחרים, או למפגינים כאלו או אחרים, שמרו על הכללים, שמרו על ההנחיות, שמרו על הבריאות שלהם. אז קודם כל, מחיאות כפיים לאזרחי מדינת ישראל. בסך הכל, זה נכון, הוא צודק, בסך הכל, אחרי שאנחנו בתקשורת מראים את כל מי שמפר את הסגר וכל החתונות וכל הזה. צריך לומר על זה שני דברים. בסוף רוב האנשים הקפידו על ההנחיות, מה אתה... זה לא שני דברים שאני חייב להגיד. אחד זה הנתון היחיד שהתקשורת לא תדבר עליו. לפני שבוע בדיוק, היה פה 43 אלף חולים פעילים עדיין. הערב אנחנו כבר מתחת 18. בקצב הזה עוד שבוע אנחנו עם 1,000-2,000 חולים, מסיימים לפחות את הגל הזה. עכשיו, ובזה, בהקשר הזה, הדבר השני, נתניהו אמר לנו כל הזמן, כשהתחיל הגל השני, הוא הסביר, יצאנו יותר מוקדם מהגל הראשון, נכנסנו יותר מוקדם לגל השני, גם נצא ממנו יותר מוקדם, וכולם צחקו וזלזלו. עכשיו, ירדה, לפני כמה ימים, פתאום אתה רואה שכל העולם כעת בשיא הגל השני, ואנחנו פיניש, אנחנו מסיימים כבר את הגל. בוא, קודם כל. בעיה שאנחנו... ברוך השם, אתה יודע, טפו טפו, מה שנקרא. טפו טפו טפו. אנחנו מתמודדים מול הציבור הישראלי שמת, מת, מת, להפר את ההנחיות. אתה מבין מה אני אומר? כלומר, תן לו רק את הסיבה, תרופף את הקפיץ הזה, ואנחנו כבר בים ובמסעדות חזרה. כלומר, זאת המשחק הגדול. כן, אנחנו רוצים, אנחנו תאבי חיים, ברוך השם. יש את הפופוליזם. לא השם ששומר על ההנחיות. כן, נופית, כן. העניין הוא בסוף, שאם יש מיעוט שלא שומר על ההנחיות, כולנו נפגעים מזה. זה גם אם רובנו נשמור על ההנחיות, עדיין מיעוט קטן יכול להרוס לכולנו. ואני רוצה שנייה להפנות את תשומת לבכם להפגנה שקורית כאן מאחורינו. עומדים פה כבר על הבמה 40 דקות ומפיצים תיאוריות קונספירציה הזויות שהסגר הוא זה שגרם לתחלואה ולא היציאה מהסגר. זה באמת? יותר מסוכן מה-90% של האנשים שכן שמרו על ההנחיות. אני מציע לא לזלזל. וזה מדהים האמת. זה מה שאומרים שם על הבמה. במאות העצמאים שיש פה שמייצ... עסקים עשרות אלפי, לא עשרות אלפי בהם. עסקים קטנים שהתמוטטו וקרוב למיליון מובטלים. אני לא, לא כל אחד מה שאומר פה מאחורה, אבל בסופו של דבר זו הפגנה של מצוקה של אנשים שזועקים כי קשה להם. אורי, אנחנו נגיע, רגע, אנחנו נגיע להפגנה הזאת אחר כך. אני רוצה לדבר איתכם על הסגר, ואני חושבת שהסגר הצליח, זה עובדה. רק מה שברור זה שהמבחן התוצאה זה איך יוצאים מהסגר, והשאלה אם הממשלה תיכנע לכל קבוצות הלחץ שרוצות את החלק שלהם. בכל זאת מילה טובה דווקא לראש הממשלה שאוהבים להשמיץ אותו, שהוא לקח את המושכות מגמזו, שגמזו, דווקא גמזו, הפרויקטור, כן? היה טיפה פופוליסט, לא רצה להיכנס לסגר הכללי הזה, בא ראש הממשלה, הפסיק את החגיגה. תראו את הכותרת מהגרדיאן היום. בריטניה צריכה ללמוד מישראל איך ליישם סגר אפקטיבי. זה כל כך פשוט. מי היה מאמין שאנחנו, הלורדים המנומסים, נלמד את הבריטניה? איך להיות ממושלים? בגל הראשון ראינו את זה שישראל הכתיבה לעולם מה לעשות, ואז מה צחקו אלינו? שנכנסנו לגל השני ראשונים, ואנחנו יוצאים בנו ראשונים, במחיר הכי זול יחסית. חלילה, לא לזלזל באף קורבן, אבל בסוף אנחנו יוצאים בנו במחיר יחסית זול. תראי מה קורה עכשיו באירופה, כולם רושמות שיאים יום אחרי יום, שיאים נדבקים, שיאים מתים. ואנחנו במצב ברוך השם, מה קורה באירופה? מה שמשנה,
מה כן, שנשנה זה מה שקורה פה בישראל. ויש דרך אחת שאי אפשר לצאת מהסגר הזה ולא לחזור לסגר נוסף. וזה לקבוע כללים ברורים מה מותר ומה אסור. אם מותר התכנסות של 10 אנשים, אז זה 10 אנשים, לא משנה אם הם אוכלים בחוץ, אם הם מתפללים בחוץ או אם הם מפגינים בחוץ. כן, הציבור זה... חייב לקבל מספרים חדים ולהבין מה קורה ולמה קורה. אי אפשר עם האיפה ואיפה הזה, זה גם שוחק את האמון הציבורי וגם בסוף אנחנו משלמים את המחיר מבחינה רפואית. אורי, מילה שלך לפני שאנחנו עוברים נושא, כן. אתם חייבים, אתם חיים פה ב... אני שומע שם את אבי, ואני חושב שאתם חיים במציאות מדומה. חברים, אין ספק שסגר כשהוא אפקטיבי, ואנחנו יודעים שהסגר היה אפקטיבי רק בחלקים מסוימים של הציבור הישראלי ברובו, אבל לא בכולו, בגלל סיבות פוליטיות, הוא מוריד את התחלואה. אבל מכיוון שאנחנו הולכים לחיות פה הרבה מאוד זמן עם הקורונה כנראה, אני מקווה מאוד שלא, אבל כך שזה נראה, צריך גם להזין לקולות פה. מושג. וסגר כללי זה לא פתרון, זה כישלון, זה כישלון גדול. אבל סגר יש, זה יש הדבר הרבה היחיד דברים שמוריד את התחלואה, שלא עשו אותה, כמו האקלים של ישראל. אבל מה לעשות שזה הדבר היחיד שעובד? זה בסדר, הם גם יגיעו למסקנה הזאת. באוסטרליה יושבים בסגר חצי שנה, באירופה, ברוב אירופה, זה לא נכון. אם היציאה הקודמת הייתה נכונה, ואם לא היו מגיעים למצב שבו עושים איפה ואיפה בגלל סיבות פוליטיות, ואם היו יודעים לעשות הנחיות הגיוניות כמו שאופיר אומרת, אלא כן לפתוח ולא לפתוח, לא משיקולים של הפגנות, אלא משיקולים אפידמיולוגיים, לא היו במצב הזה. טוב, חברים, אנחנו... אוקיי, אז זאת ההפגנה היום בחיפה, והיו הפגנות בכל רחבי הארץ. קודם כל, מילה ממני למפגינים. אהבתי את הדגלים הוורודים. באמת, הדגלים השחורים עושים שחור, וורוד, אני איכשהו לא נרתעת, לא? זה באמת. רענן, אבל מה הם רוצים המפגינים? הם רוצים בחירות? שעוד פעם הציבור יגיד, מה הם רוצים? חס וחלילה, לא בחירות בשום אמר. השתגעת אחת דמוקרטית, כי ביבי יכול להיבחר שוב. אז מה, למה הם יצאו? אני אגיד לך למה. הם רוצים ממשלה שתדאג למדינת ישראל, לעם ישראל, ולא תסלחו לי לגורלות של אדם אחד, אם ילך או לא ילך לכלא. זה מה שהם רוצים. זה מאוד פשוט. שיהיה פה ראש ממשלה שאכפת לו ממדינת ישראל ומעם ישראל. ורגע, רגע, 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 אופיר, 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 חכי. אורי, מה קורה אם נתניהו נבחר שוב בבחירות? שוב יוצאים להפגנות? קודם כל, מותר להפגין במדינה דמוקרטית, אני מקווה שזה עוד יתאפשר אם חס וחלילה הוא ייבחר מחדש. הוא לא הצליח 3 פעמים להיבחר מחדש. לא, כי הוא לא ראש ממשלה פה ב-12 שנים האחרונות, נכון? אז אני מקווה מאוד שאפשר להפגין. הוא הרס את הדמוקרטיה בעשור האחרון, נכון? כשהיה פה 3 פעמים רוב נגד נתניהו, והוא נשאר ראש ממשלה, אז אנשים יוצאים להפגין, בוודאי. תתקדם, אורי. אני אגיד לך, לדעתי הסיפור של המפגינים פשוט, הם רואים שיוצאים מדי מהר מהגל השני, וזה עוד פעם יכול לשחק חלילה לטובת נתניהו, אז צריך להרוס את זה, אז יוצאים קצת להפגין, מתחופצתופפים. זה משיך שלך, אתה חי בלה-לה-לנד? אתה לא מבין שעוד כמה זמן יהיה גל גל שלישי? שום דבר, אין שום הצדקה להפגנות האלה, שום זכות קיום. אנחנו הופכים את נתניהו לעניין, הוא לא העניין. אז מה העניין, אופיר? העניין הוא שהממשלה הזאת לא מתפקדת. אם אתם מסתכלים בפייסבוק ובטוויטר של בני גנץ, של אסף זמיר, של מיקי זוהר, של כל מי שמוביל את הממשלה הזאת, מבינים שחייבים להתגרש. זה פשוט לא עובד. הם עסוקים כל היום בלהכפיש אחד את השני, ובמקום לדאוג לנו האזרחים. אז כן, אני לא חושבת שללכת לעוד בחירות זה כזה נורא, ושפעם אחת כן, לא אבל, יהיה מנדט למישהו אוקיי. שיוכיח שאכפת לו בסדר מאיתנו. בסדר גמור, אבל השאלה היא מה רוצים המפגינים שיוצאים שרה, עכשיו להפגנה. ושאלת יפה. הם רוצים להפגין את מורת הרוח שלהם בראש ממשלה שלא הולך. מתפקד בקורונה, ודואג רק לעניינים המשפטיים אגב, שלו. הקורונה... אגב, זה אפילו, הם גם סייעו לכך שהוא הבין שההתעסקות שלו בהפגנות במקום בקורונה פגעה בו, ולכן הוא התחיל להתעסק גם בקורונה. מיכאל, אם נתניהו מחר ילך לבחירות, הם יגידו שהוא הולך לבחירות בגלל המשפט שלו. ברור, תגיד, והקורונה לא שיחקה לטובתם של המפגינים האלה? הוא לא ילך, כי הוא איבד בזמן ההפגנות 15 מנדטים. אני אגיד משהו מאוד מאוד רציני, כתבתי עליו לפני כמה שבועות. לשמאל יש נטייה בזמני משבר, בעיתות משבר, ואני מפנה למלחמת לבנון הראשונה. לעשות אותם קרדום לחנות. בזמן שחיילי צהל נהרגו בדרום לבנון,
לבוא ולעשות דמורליזציה בפנים, בתוך הציבור. במלחמה מיותרת שההפגנות האלה עצרו, אני רק רוצה להזכיר לך. בזמן מגפה, כאילו מה, לא יכולתם לחכות עם ההפגנות? ואתה גם לא מזכיר מלחמת הפגנות השנייה, בגלל שאת ההפגנות האלה נתניהו ארגן. אגב, זה גם השמאל העולמי, לא רק הישראל. זה ברור שאם לא הייתה פה קורונה, אז אנשים לא היו יוצאים כל כך הרבה להפגין, כי יש עכשיו כעס אמיתי. יש עכשיו כאב אמיתי. כל הדברים האלה משחקים לטובת... אבל לטובת שחקנים פוליטיים. אבל לא דבר נכון, הם מנצלים נקודת תורפה לאומית, זמן שכולנו רגילים להתאחד, להתחבר, לתמוך אחד לשני, והם באים לפרק את זה, לפורר את האידיליה הזאת. הם רוצים לפורר את הסולידריות הלאומית. זה מה שמרתיח אותי. למה עכשיו? איזה אידיליה, איזה סולידריות? אנחנו חיים באותה מדינה? לא, אתם פה בתל אביב. לא נכון, אפיר, אפיר, לא נכון. הייתה, אפילו בקורונה הראשונה... אני מרגישה שאני חיה בשידור של אוטונומיות, שהחרדים עושים מה שבא להם, החילונים במדינה נפרדת, השמאל מפגין, הימין כועס, אולי במקום כל הדברים האלה... ההפגנות נעשות הכולן לפי ההנחיות. מה אתה עשי השווה כי השווה פה לשום קומה? זה סתם פופוליזם. החרדים עושים מה שבא להם, והחילונים עושים הפגנות. זה שני דברים לגמרי שונים. אני רק רוצה לציין... הם עושים הפגנות, חרדים מה שבא להם. ועכשיו טיק תקשורת. ואנחנו עכשיו עם הכותרת בישראל היום. אורלי לוי אבוקסיס אומרת, היה אירוע של מרץ על רבין, שאלו איפה אני עניתי, זה רבין שלכם, זה לא שלי, לא קשור אליי, וממשיכה לדבר גם על זה שבעצם רימו אותה, וכל החיבור עם מרץ היה מאחורי הגב שלה. אורי זקי, כל החיבור של מרץ היה מאחורי הגב של אורלי לוי. זה שלך, אורי זקי. קודם כל אני אתחיל, בסדר גמור, אני אתחיל בהתנצלות בפני הרבה מאוד אנשים שאמרתי להם, אתם טועים באורלי לוי, זה לא נכון, היא מתכוונת למה שהיא אומרת, היא לא משקרת והיא לא תגנוב לכם את הכל, טעיתי ואני מתנצל. אולי אתם גנבתם לה. עכשיו מעבר לזה, כל הכבוד לאורלי לוי אבוקסיס, אנחנו רואים מה הכוח שלה, הכוח שלה הוא פחות מרבע מנדט, היא רחבה על המצביעים של מרץ לתוך הכנסת ולתוך ממשלת נתניהו וגנבה לי אישית את הכל, וגם ההתבטאות הנוראית הזאת על רצח רבין, לא מצאת שום דבר אחר להגיד, אלא על רצח רבין, פה בכיכר הזאת, לפני 25 שנה, אישה בזויה, אישה גנבת קולות, גועל נפש, פשוט גועל נפש. אבל היא אומרת בפירוש שכל... אני חושבת שאפשר להרגיע עם ההתבטאויות, גם אני לא אוהבת את אורלי לוי, אבל ההתבטאויות האלה ממש לא במקום. זה הזמן להתחיל לאחד, לא להפריד. וכן, אורלי לוי אמרה אמירה שהיא לא במקום, אפשר להרגיע עם הניסוחים. אבל רגע, אורי, מה שקרה זה שהבטיחו לה שהולכים לממשלה ציונית, והנה, שנייה אחרי הבחירות, כל מפלגות השמאל הלכו לממשלה עם הערבים, אז מי גנב למי את הכל? זה שקר וכזב. קודם כל, גם עכשיו היא לא בממשלה ציונית, כי יש שם שתי מפלגות לא ציוניות. דבר שני, היא עצמה נשאלה בראיון בוויינט, סליחה רגע, אופיר, אל תפריעי לי. רגע, תל אביב פה משתלטת גם על ירושלים. שאלו אותה על הרשימה המשותפת, היא אמרה, כן, אני לא רואה בזה שום בעיה. אז שלא תקשקש, שלא תבלבל את המוח. אני אגיד משהו. שימו נקודה, שימו תל אביב, סניף תל אביב. סניף תל אביב של הפטריוטים מתבקשים לשים נקודה. אני דווקא רוצה להחמיא לאורי, כי קודם כל מרץ גילתה איזה יכולת פוליטית שהם צרפו את אורלי לוי כמגנט קולות, אבל גם היא יודעת לעשות פוליטיקה, והיא קלטה שהולכים לעשות עליה סיבוב, וחתכה מהם, וזה בסדר. ואני דווקא מתחבר מאוד לדברים שלה, לנושא הזה שכל הפסטיבל רבין שחוגג פה. כי לפני שבוע שבועיים היה פה 19 שנה. אתה לא מתבייש, פסטיבל רבין, אתה לא מתבייש. אורי, תכף אני אגיד לך במה אני מתבייש. אני אגיד לך במה אני מתבייש. אני מתבייש שלפני 10 ימים היה 19 שנה לרצח רחבעם זאבי. ותגיד כמה נורא היה הרצח הזה. נכון, נכון. הרצח היה נורא. אורי, אין לכם גבולות. הרצח היה נורא ומותר לו להגיד שעושים... לפני שבועיים היה פה 19 שנה לרצח רחבעם זאבי. ותכבד את זכרו של ראש הממשלה שנרצח פה איש ימין כדי לעצור את התהליך הפוליטי שהוא הוביל. אורי, האולפן היחיד בישראל שציין את רצח גנדי זה היה כאן באולפן. שום כלי תקשורת לא עשה, שר בישראל נרצח על ידי טרוריסטים, אף אחד לא צייץ. מה קשור? רצח גנדי היה ידי אויב. שכחו אותו, מחקו, נמחק. ורבין עם הסיגרים והאלכוהול. אורי, אורי, לא, אני לא מוכנה שתשתלט ככה על השידור. שמענו מה שיש לך להגיד ובלי צרחות. אז שיתנצל.
הוא לא צריך להתנצל. לא, לא, אני לא מקבל את הסתבר רבין. הוא צריך להתנצל, מה זה פסטיבל רבין? הוא פסטיבל רבין, יהיה פסטיבל. מותר לו להגיד את זה, כן. צריך לומר דבר אחד. שנשמע מה יש לו להגיד על הרצח המתואב הזה קודם. לפני שהוא מתחיל להשמיץ. כולנו מגנים את הרצח המתואב. אני חושבת שזה רצח מתואב. לא, אין מחלוקת. אבל הוא לא. הוא לא, הוא איש בלי מוסר. הוא איש בלי מוסר. אתה רוצה להגיד שזה מחלוקת? אני אחדד. כל מקרה שיהודי רוצח יהודי הוא מקרה היום ונורא, כולל המקרה שרבין פיקד על הטבעת אלטלנה, למשל. כל רצח של יהודי על ידי יהודי הוא היום ונורא וראוי לגינוי. אתה ככה קורא לזה פסטיבל רבין? כן, דבורי. בהמתלה של רצח רבין, או שהעיסוק ברצח רבין, שהוא באמת היה אירוע חמור, קשה, ראוי לכל גינוי, וגם הזיק מאוד לימין, קודם כל, ואסור שיחזור על עצמו, אבל אחרי שאמרנו את כל זה, אפשר לבקר גם את רבין על מה שהוא עשה, ואפשר גם לומר שרבין היה אחד המנהיגים הציונים האחרונים של מפלגת העבודה. תגידו, איך הגענו פתאום לדיון על לא, אני אומר, אפשר להגיד, וזה לא לפגוע בחילול השם, אפשר להגיד שהסכמי אוסלו ודברים אחרים שרבין ופרס עשו ואחרים, פגעו במדינת ישראל, אפשר לומר את זה, אפשר גם לבקר את הרצח. חברים, אנחנו יוצאים לפרסומות, יהיה לא פחות מעניין מיד אחרי הפרסומות. כבר חוזרים. חזרנו אליכם הפטריוטים עם ארבעה פטריוטים, שניים כאן בירושלים, מיכאל דבורין, אבי גרינצייג, הנה הוא פה בטלפון, ובתל אביב אורי זקי שבא היום מאוד עצבני, ואופיר דיין שבא לעצבן אותו גם כן. אנחנו עכשיו עם הכותרת הבא שלנו, הנה. ועם זאת אני יודע שקשה לעצמאים, קשה לעסקים, עשינו הרבה, אבל אני אעדכן אתכם על הצעדים הבאים שנעשה כדי לעזור לכם כל הזמן. אוקיי, זה היה נתניהו, כנראה מאיזה קיוסק חשוך או משהו כזה, אומר לעצמאים, אל תדאגו, אנחנו נעזור לכם. מאחוריכם הפגנת העצמאים ברגע זה. האמת, אני חצויה, כי מצד אחד, גם כעצמאית, ליבי עם העצמאים, אנחנו באמת משלמים מחיר מאוד מאוד כבד, כמו הרבה אזרחים במדינת ישראל. מצד שני, אופיר, את אומרת שמה שקורה שם זה הכחשה של הקורונה, או הכחשה שהסגר עוזר. מיכאל, בוא תתחיל אותה. אני מניחה ש... טוב, אופיר, קחי. יאללה, איזה כיף. אני מניחה ש-90 ומשהו אחוז מהאנשים האלה הם אנשים הגונים שפשוט רוצים להתפרנס בכבוד, שבאמת קשה להם, שהתקופה הזאת מכבידה עליהם מאוד. אבל בסוף כשעומדים פה על הבמה, דובר אחרי דובר, ואומרים שמה שגרם לתחלואה העולה זה הסגר ולא היציאה ממנו, זה באמת הכחשת קורונה וזה מסכן אתכם, אותי ואותם. וחבל לי שההפגנה כל כך צודקת וכל כך חשובה נחטפת באמת להכחשת קורונה הזויה ובזויה. כן, אנחנו רואים, אני לא יכולה להעריך מכאן בדיוק כמה אנשים, וטוב שהם שומרים לפחות מרחקים האחד מהשני, ודבר נוסף שהם שמרו זה להפריד את עצמם ממחאת הדגלים השחורים, אולי זה מה שעזר להם לקבל איזושהי תמיכה מנתניהו. לדעתי זה מיתוג מחדש. אני רוצה להגיד לך, שרה, המשרד שנמצא במרכז ירושלים, אני עושה סיבוב בימים האחרונים, כשאני ככה מגיע לעבודה, הכל נטוש, הכל להשכרה, נורא והיום, פשוט עצוב. אבל זה האירוע הכי גדול במאה ה-21, חבר'ה, זה כאילו ברמה של מלחמת עולם. איפה אתם נמצאים? כלומר, אנשים שרוכבים על הדבר הזה, אני יכול להבין את הספה והקוסמטיקאית וכל עצמאי שקשה לו עכשיו, והוא בוכה והוא הולך גם להפגנות, אבל כל הפוליטיקאים הציניים שרוכבים על זה... ספרים וקוסמטיקאי נגיד. כל הפוליטיקאים הציניים שרוכבים על זה, חבר'ה, זה ברמה של מלחמת עולם, זה מגיפה עולמית, בכל העולם אנשים מתים מהדבר הזה, מה אתם רוצים שנעשה? אגב, זה משרד הבריאות עובד. מזכיר ספרים. אבי. אני מסתובב גם ברחוב פה ושם, וגם רואה הרבה עסקים משבר, וגם אני נפגעתי כעצמאי, אבל אני לא ראיתי מישהו לא מסופר כמעט. בסוף, בוא נגיד את האמת. אוי, אבי, את כל כך לא מבין כלום. לא, אנשים כן... אנחנו, אופיר ואני, לא נספר לך על הטריקים שאנחנו נאלצים לעשות פה בגלל שהעסקים סגורים. אבל עדיין עושים את הטריקים. מה שאני מתכוון לומר זה שבסופו של דבר כולנו נפגענו באיזשהו מינון, אבל חיי אדם קודמים לכל. אז משלמים מחיר מסוים, קורה, עוברים, נעבור את זה בעזרת השם ושלום, וזהו. ואני מאוד מקווה שנתניהו לא יתפתה למנות פרויקט. כן, אורי, אנחנו כבר באים אליך, אבל בוא נראה ציוץ של ישראל כץ נגד כחול לבן, אפרופו הדבר הזה. כחול לבן מתנגדת להעלאת הצעת החוק להפחתת שכר הבכירים.
אני לא יודעת מה, והוא אומר, אנחנו לא יודעים מה האינטרסים להתנגדות של כחול לבן. מה קורה שם? הוא יכול להיות שהעובדה שניסנקורן ופרץ, שני ראשי הסתדרות לשעבר, נמצאים, אז הם נגד קיצוץ במשכורות לבכירים? אורי. שרה, אני לא חושב שישראל כץ יכול להגיד שום דבר בימים האלה. בימים שבהם אנחנו רואים מה שקורה פה, כל מי שהולך לכל עיר בישראל רואה כמה עסקים נסגרים, והוא, בגלל האינטרסים של נתניהו, לא מתכוון להעביר תקציב מדינה בעת הקשה הזאת. אנשים פה זועקים מכיוון שבלי תקציב אי אפשר להעביר את הסיוע שאפשר. אני מקווה שהם יעבירו לעסקים הקטנים, למובטלים, שגם כן בסופו של דבר תסתיים להם האבטלה. לכן ישראל כץ לא יכול להיות עד בנושא הזה. הוא כרגע פועל נגד מדינת ישראל בכך שהוא שיאבד את התקציב המדינה לעניינים המשפטיים של נתניהו. ולכן עדיף שיהיה בשקט. ואגב, אתם יודעים שיש לי גם פה בזה אינטרס אישי? אני בעד קיצוץ שכר הבכירים כמו שהציע ישראל כץ. אז אולי כל מיני נציגים של השמאל הם דווקא בסופו של דבר פועלים... מה זה של השמאל? כחול לבן זה שמאל? ניסן קורן זה לא שמאל? פרץ זה לא שמאל? ניסן קורן זה שמאל כלכלי אולי. הייתי קורא למפלגת הפנסיה התקציבית. ניסן קורן יושב היום נתניהו, קשה לי את זה. הסיפור מיכאל הזכיר פה, הפנסיה התקציבית זה הסיפור. צריך לחתוך את הפנסיה התקציבית. לא שר האוצר של מדינת ישראל. זה אנחנו הראינו עכשיו. זה של פרוסס. זה אנחנו הראינו עכשיו. of good and positive normalization processes in the Middle East. which actually can face aggressive Iran over all the region. This ability to cooperate and continue cooperation, I would say, is so very important. So I'm looking forward to host you in Israel, and I want to thank you, the administration, and everyone else for enabling this very, very important peace, and the future is even brighter. יפה, אז שר הביטחון נוסע לארצות הברית. למה כחול לבן תמיד לא מתנהגת ככה? ממלכתי, אתה יודע, נציג ממשלה, לא כל הלעומתיות הזאת, לעודד את ההפגנה, אתם בממשלה, תתנהגו, קיבלתם, אתה יודע, את המושכות. אז למה שתמיד בני גנץ לא יהיה ככה, וכל החברים האלה יהיו, ייצגו את הממשלה, ייצגו את ההישגים שלה? הם לא קיבלו שום מתנה. וגם שיש שם איזשהו אולי דוגמה אישית. ובלעדיהם לא הייתה לנתניהו ממשלה. לא אומרת, הם צריכים עכשיו שם בתוך הממשלה, להתנהג שום אופוזיציה. בלעדיהם לא כל הסקרים הראו שהרוחו... רגע, חברים, אנחנו לא נדבר על זה עכשיו. אני רוצה לדבר על הנסיעה, ואופיר, את יכולה לדבר בקלות, על הרצון של מדינת ישראל לנצל את המומנטום לפני שטראמפ עלול להיות מוחלף בידי ביידן, ואנחנו פה באיזשהו מומנטום שישראל רוצה להשיג הישגים. עשוי, עשוי. אז תני לי לצטט את גלי צהל כל יום בבוקר. בוקר טוב ישראל. דונלד טראמפ מתחלף או שלא, ממש עוד שבוע וחצי. טוב שנזכרנו לנצל הזדמנויות. היו לנו המון הזדמנויות להכיל ריבונות ופשוט מסמסנו אותן. היו לנו הזדמנויות לעשות עוד כל כך הרבה דברים נפלאים למען מדינת ישראל תחת השלטון שלו, ופתאום בדקה ה-99 אנחנו רוצים עם הלשון בחוץ ונזכרים לעשות. עדיף עכשיו מאשר אף פעם. אני מאוד מקווה שטראמפ יקבל עוד 4 שנים, אבל חבל שנזכרנו רק עכשיו. ועוד משהו אחד קטן על הנסיעה של גנץ. כמובן מפרגנת, נסיעה חשובה מאוד. אני רק מקווה מאוד שתהיה דוגמה אישית, ולא כמו המשלחת של ראש הממשלה והעיתונאים שנסע לוושינגטון לטקס החתימה להסכמי אברהם וחזרה לבידוד מקוצר. אני מקווה שהפמליה של גנץ תעשה בידוד כמו שצריך ותיתן השראה לכולנו בימים האלה. אוקיי, מיכאל, אנחנו ישראל הרי שמה באמת הלכה על כל הקופה אל מול המפלגה הרפובליקנית. אנחנו לא הכנסנו חברות קונגרס מהמפלגה הדמוקרטית לארץ. בטח שאפשר שלא, אנחנו עושים תרבות עצומה. זה מיד אנטישמיות, בואו נעשה איתם כאן. אנחנו נאכל אותה. למה? בגלל שאנחנו הלכנו יותר מדי עם הרפובליקנים? אני חלוק, שבא הנשיא שהוא פעם במאה שנה. כי המיינסטרים של המפלגה הדמוקרטית הולך נגד ישראל עכשיו. המיינסטרים של המפלגה... אבל זה התחיל הפוך, אופיר, זה התחיל הפוך. רגע, אופיר, את לא זוכרת שנתניהו נכנס לתוך הקונגרס
כנגד המפלגה הדמוקרטית, כשהם בשלטון ובסופו של דבר חברים, זה עבד לטובתנו. רגע, לא, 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 רגע, רגע. להיות פרו-ישראלי בארצות הברית זה לא שווה להיות מועצת יש"ע. אולי המפלגה המיינסטרים הדמוקרטי הוא כל כך... המיינסטרים הדמוקרטי הוא כל כך בשמאל הקיצוני, שאני מזכיר לכם שהלהיט הכי גדול במפלגה הדמוקרטית, אלכסנדרה אוקזיה אורטיז, סירבה ללכת לאיזה טקס בנושא של קורטז, בנושא של רבין, כי הוא פעם הורה לשבור ידיים ורגליים. זאת אומרת, הקיצוניות במפלגה הדמוקרטית היא כבר מזמן איבדנו אותה. מה שמפריע לי זה שאנשים כמוך מנהלים מדיניות החוץ של מדינת ישראל. מיכאל, אני לא רוצה להתקדם עצמה שבזכותה, בסופו של דבר, יש לנו מעמד כזה שאתה מדבר עליו. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אני אמרתי כאן בעוד כל המיצים שלך באחד הנשיאים הכי קונטרוברסיאליים שהיו בתולדות מדינת בארצות הברית. ואתה אומר, אנחנו עושים ככה ועושים ככה, אתה מתרחק בזה שאתה נשיא, הנשיא הכי אוהד ישראל אי פעם, ואתה לא מבין כמה אנשים יש איזה מחיר שמדינת ישראל יכולה לעשות. ש-80% מיהודי ארצות הברית, שהם המקור של הכוח שלנו, הם כבר פחות, אני גם מתנגדים, הרבה פחות מ-80%, הרבה פחות מ-80%. קודם כל, לצערנו, יהודי ארצות הברית לדבר הזה כבר התרגלנו. עשרות היסטוריונים פנו במכתב לראש הממשלה, נשיא המדינה ויושב ראש הכנסת במחאה על הליכי החקיקה. אנו היסטוריוניות והיסטוריונים ישראלים עוקבים בדאגה ובכאב אחר תהליך ההרס של מוסדות המדינה בתחומי החוק והמשפט, הכלכלה, החינוך והתרבות, הבריאות והרווחה. תהליך שאותו אתם מובילים. ראש ממשלת ישראל עומד לדין על 3 עבירות, אבל גם אתם עתידים לתת דין וחשבון בפני הדורות הבאים על ניצול משבר בריאות עולמי לצרכים פוליטיים. נו? אז מה חדש? אז מה חדש? תגיד לי קודם כל, למה ההיסטוריונים חושבים שדעתם רלוונטית יותר מאיגוד המוסכניקים או איגוד הנימה זאת מה? סבלנות, כן, עוד מעט יהיה גם מכתב המוסכניקים והשרבבים, את תקבלי את הכל בשלבים. לא, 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 זה בא רק מאלה שחושבים שהם... הדעה שלהם עליונה. ברור, זה כל כך הרבה עצמות. זה מסלולי יוקר. לא, אופיר, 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 רגע. אופיר, אופיר. רגע, אני קורא לזה מסלול עוקף דמוקרטיה. כמו הפגנות, כמו המכתבים, כל הדברים האלה, זה ניסיון לומר, לא נוח לנו עם הקטע הדמוקרטי, הקלפי וכל הקטע הלא נעים הזה. אז אנחנו מחפשים מסלולים עוקפים. בואו נדיח את ביבי דרך מכתבים, דרך מאמרי מערכת בארץ, דרך לחץ בינלאומי, דרך הפגנות. אולי יזוז, אולי יש איזה שבר מתי שהוא. תשמעו, הבעיה של ההיסטוריונים זה שהם לא קובעים את ההיסטוריה, הם רק מדווחים עליה אחר כך. בינתיים מי שכותב את ההיסטוריה זה נתניהו, שעושה פה הסכמים ובריתות אזוריות ועולמיות. אני מוחה על גיוס ההיסטוריונים עכשיו, או ההיסטוריה, הניסיון של ההיסטוריונים לגייס את ההיסטוריה לטובתם. בדיוק גם כשאי אפשר, אחרי שנתניהו עשה את 2 הסכמי השלום ודווחנו היום על נורמליזציה עם סודן. בכלל, אורי זקי, אתה צריך להיות היום הכי מאושר. כמה הסכמי שלום, אתה יודע, כמה דיברתם על לא, שלום. לא, לא, יש להם סכמי חדש, אם זה לא עם הפלסטינים, לא אז אתם, אתם בועסים. יאללה, סודנים, כבר גנוקת. הסודנים גם בסדר מבחינתם. הסכמים הסודנים זה גם משהו. אופיר, רצית להגיד, כן. סליחה, בעיניי אני בכלל לא מבינה למה אנחנו מבזבזים על זה, זמן יקר, דקות שידור. היו את עצומת ההיסטוריונים, לפני זה מדעי הרוח, לפני זה המדעים המדויקים. זה בסדר, הם לא רלוונטיים. בזמן שנתניהו עושה היסטוריה, הם כותבים עצומות שמגיעות בגג, מקבלות 1.5 דקות אצלנו בתוכנית ופה זה נגמר. הם לא רלוונטיים, הם לא יהיו רלוונטיים. ופה זה נגמר, עדיף שנתמקד ולהמשיך. אגב, אני מקבל את זה שגם איגוד המוסכניקים, שבמידה רבה מפגין פה מאחורה, וגם היסטוריונים, וגם כל אחד, עם אנשים שיש להם כן ראייה, פרספקטיבה היסטורית, מתאגדים, כדאי להקשיב, כדאי להקשיב, להבין שיש פה סכנה, זה הכל. אורי, אורי, אנחנו מקשיבים בקלפי. להבין שיש אנשים. אורי, אורי. אורי, להיסטוריון יש פתק אחד, בדיוק כמו לשרברב, ובדיוק כמו לכל אזרח אחר. אבל אני אוהב גם את התמימות. היסטוריון אולי יקשיב לי. שרברב מאוד טוב בשרברבות, והיסטוריון בהיסטוריה. אני רוצה להגיד לכם מה הם כתבו שם למשל. המחקר ההיסטורי לא יאפשר להעלים עובדות. כאילו, הם רק מזהירים אותנו שהם לצערם, הם היו רוצים אולי, אבל הם לא יוכלו להעלים עובדות. זה אותם אנשים, אגב, שקראו לבגין... אין ספק. זה מכתב פוליטי של אנשים שהיסטוריונים עם נטייה פוליטית. והורידו את סיבתו יגון שעולה, ועכשיו מכתירים אותו להיות... מעניין אם הם הזהירו גם את רבין לפני הסכם אוסלו, אותם היסטוריונים חתמו לו גם על איזה מכתב הזרה, או שאז היה לא נעים? לא. רבין היה מהצד הנכון. לא, אבל אורי אמר נכון, זה מכתב פוליטי. למה כשישראל אומן מדבר, אתם מביאים אותו לערוץ 20? מכיוון שיש לו פרס נובל. פשוט איזו מהומה הייתה קמה מאותם ספסלים שעכשיו מתרעמים על חוות הדעת של עורך דין שגית אפק.
זה פשוט, העניין הזה, בלי למצמץ לשנות את העמדה שלך בהתאם לפוזיציה, זה פשוט מדהים. טוב, אתם יודעים מה קרה היום, אתמול כבר בכנסת. אני רוצה שתראו את הציוץ של יאיר לפיד היום. שימו לב מה הוא כותב. בואו נכניס את זה. עם כל הכבוד לעמדת הייעוץ המשפטי של הכנסת, אני חולק על הפרשנות שלהם, ונפנה לייעוץ משפטי נוסף על האירועים אשר שערורייתיים היום במליאה. הוא עוד יקבל על זה בראש. שבורים. מתקפה חסרת תקדים על שומרי הסף. אני רק רוצה שתדמיינו מה היה קורה אם היה אומר את זה דודי אמסלם. שהיועץ המשפטי של הכנסת קבע באופן תקדימי. לא היה קורה שום דבר אם היום רשע חולק. רק אפשר רגע, מכיוון שיאיר לפיד פה לא רלוונטי, אלא מי שרלוונטי זאת תמר זנדברג, שהגישה את ההצעה לוועדת החקירה, אז אולי כן עדיין לדבר עליה. אתה עם ניגוד עניינים פה. בוא נדבר רגע, שנייה, הפטריוטים מקדישים עכשיו מספר דקות לדבר על תמר זנדברג. אנחנו נתחיל במי שאין לו שום פניות. אורי זקי, בבקשה. כבר יותר מעניין מעצומת ההיסטוריונים. קודם כל, זה יפה שהבאתם דווקא את אדלשטיין, שברור שהוא בעל עניין. דן תיכון, שהיה גם יושב ראש הכנסת מטעם הליכוד, לא מטעם מרץ, לא מטעם יש עתיד, לא מטעם המשותפת, אמר שהדבר הזה לא היה כדבר בהיסטוריה של הכנסת. אבל אתה לא מדבר על תמר זנדברג. אני רוצה לומר משהו, תראו, היועץ המשפטי, היועץ המשפטי של הכנסת, הוא מי שאפשר את הדיון השערורייתי, או את התחלת הדיון השערורייתי, לבקשת החסינות של נתניהו. לבקשת החסינות של נתניהו, שבועות ספורים לפני... ומדהים שאתם פתאום אכפת לכם מה היועץ המשפטי אומר. שלא אכפת לכם. זה שאתם מטילים ספק. הכל פוזיציה. הכל פוזיציה. אין לכם שום בעיה. כשיאיר לפיד לא מוכן לקבל את הייעוץ המשפטי, זה סבבה. ותמר זנדברג יפנו לבג"ץ. אורי, גם בלי יועץ משפטי, מה שהיה שם זה שערורייה. שבא יושב-ראש, סגן יושב-ראש כנסת, עושה הצבעה בניגוד לחוקה, זה שערורייה בכל מצב. אבל אפשר לשמוע את דבר המשפטן פה? לא, אז אני אומר, אנחנו היינו צריכים לקבל את דין היועמ"ש הכנסת, שדרך אגב אשתו הייתה חלק מהצוות, והוא היה לכאורה אולי בניגוד עניין. ואז הוא אמר, לא, עשיתי איזה חוות דעת כללית, לא קשורה לתיק נתניהו, סתם באופן כללי. והיינו צריכים לקבל את זה בלית ברירה, אז יאללה, תקבלו את זה גם אתם. אני אגיד עוד משהו, אגב, מנדלבליט ניסה לכופף אליו בזמנו את היועמ"ש של הכנסת. בין בהחלטה של הייעוץ המשפטי. הוא לא הצליח בגלל ההפרדה בין הרשויות שעדיין יש שרידים ממנה במדינת ישראל. אורי, תוצאות של הצבעה, אי אפשר ללכת לבג"ץ? אורי, תהיה פר. מה היה קורה אם הייתה אומרת את המשפט הזה מירי רגב? כמה היו מתנפלים עליה בכלי התקשורת? מירי רגב אומרת את זה כל שני וחמישי. נכון, אז ומה עושים לה? היא אומרת את זה כל הזמן, ראש הממשלה אומר את זה. למזלנו. אבל אז זה לא נכון. למזלנו זה היועץ המשפטי היחיד שלא כפוף למנדלבליט. סליחה, שרה, זה לא מיקי זוהר שחזר בתשובה. מכל היועמ"ש של משרדי הממשלה זה היחיד שלא כפוף לו. אם יאיר לפיד היה מזלזל בקלוניה נגדי, אז זה היה דומה למה שנתניהו אומר. מה אתם משווים? הוא סך הכל אמר שהוא לא מקבל. מציץ. אוקיי, הנה הציוץ של עופר בלום בוועד הפעולה של התעשיית התרבות והאירועים, והוא אומר ככה: אוי לאומן, או לחברת ההגברה, שיעיזו, או תעז, בבחירות הבאות להיות חלק בקמפיין של ביבי, ולא משנה כמה ישלמו, זאת תהיה עבודתו האחרונה פה בארץ. מילה שלי. עכשיו, בדקתי מי זה עופר בלום, זה פנטומימאי, אנחנו צריכים להקשיב למילה שלו. בואו נראה את הציוץ של מני אסיאג, שהתסריטאי שריטווט את זה. חברים, בואו נעשה קצת שיימינג לאנשים שזה ממש מגיע להם. לא מעטים בענף הזה נוהגים לאיים ולהלך אימים במחשכים על מי שיעז להביע אהדה לליכוד. לעומתם יש את אלה שמריבים עוז ועושים את זה בפומבי, אותם אנחנו מחויבים להוקיע וחלילה לא להעסיק אותם או לזכור אותם. מילה שלי פשיסטים, כך אומר מני אסיאג. בואו, אני רוצה להתחיל, הפעם אני מתחילה. אני חושבת שהרבה מאוד אנשי ימין שנמצאים בתקשורת, באומנות, בכל מקום שיש בו איזשהו קשר עם קהל, חשו על בשרם ועל כיסם את העובדה שקשה להעסיק אותם בגלל שהם ימנים. במשך המון שנים היו לזה כל מיני תירוצים מתחת לשולחן, והנה הוא מי שיצא מספיק. סליחה, לא חכם, כדי להוציא את זה החוצה. שני דברים. קודם כל, אוי ואבוי לאומן שיכנע לדבר הזה, כי גם לימין יש כוח צרכני ויותר גדול מהשמאל, ואוי ואבוי אם אנחנו נתחיל להטיל חרם על כל אומן שמביע דעה השמאלנית. והדבר השני, את יודעת מה, אפרופו מה שאמרת, היה שבוע, בעין השביעית פרסמו איזה כתבה ענקית, תחקיר ענק, כל העיתונאים שביבי אולי היה מעורב במינוי שלהם, וזה... ואז פתאום אתה קורא את זה ואתה קולט שזה כל עיתונאי הימין שחלילה חדרו לתקשורת.
כל עיתונאי איש ימין שחלילה נמצא באיזה מקום בזה כבר הפך להיות לחשוד שאולי ביבי דחף אותו. אז אני אספר לכם משהו קטן. חס ושלום, לא יכול להיות עיתונאי ימני. כשאני הגעתי להנחות תוכנית, רגע, אופיר, משהו קטן. כשאני הגעתי להנחות תוכנית, שהייתה תוכנית אקטואליה, הדבר הראשון שהזהירו אותי זה שהחמאה על ראשי. למה? כי אני אשת ימין. כלומר, אני צריכה להוכיח שאני יודעת להיות עיתונאית למרות שאני ימנית. אז הנה, אנחנו חייבים אבל לצאת לפרסומות, אנחנו כבר חוזרים. ושימו לב למה שהיה בבת ים, הנה. פעיל חברתי בבת ים, שימו לב, יש חתונה, תקלו בבת ים, תראו, אחר כך למה הזכרו אותנו, שימו לב. עם כל הכבוד, עם כל הזה, תסתכלו מה קורה פה. טוב, לא הכנסנו את הקטע וידאו מפסגת זאב מלפני שבוע, אבל ברור שיש פה אכיפה בררנית, נכון? לא מסכים לגמרי. לא מסכים. אני אגיד לך משהו על גבעת זאב עצמה, וזה לא דובר על זה באותו יום. באותו ערב בגבעת זאב, אותו כוח שיטור היה בחתונה אחרת באותה שכונה. כן. עם אותה בעיה של 60-70 איש שהצטופפו, הסבירו לבעלי הזה, הגיעו איתם מיד להבנה שפרקו את זה למעין קפסולות כאלה נפרדות, נפרדו בלחיצת יד, הכל בסדר. כלומר, אתה אומר, ההתנגדות לשוטרים היא הבעיה. אז מה שמדליק את זה, זה בסוף הוויכוח עם השוטרים. השוטרים בסוף. כאילו, יכול להיות שזו גזרה שהציבור לא יכול לעמוד? א', כל הדבר הזה, כל הריחוק חברתי הזה זה גזרה שהציבור לא יכול לעמוד בה, אבל חתונות, תשמעו, האומץ לקיים חתונה עכשיו. אוקיי, הציבור יהיה אם לא נעמוד בזה, אנחנו נראה סגר שלישי ורביעי וחמישי, ותאמין לי שאני קפיטליסטית וימנית, בדיוק כמו שני החבר'ה שיושבים עכשיו באולפן בירושלים, לא כמו הבן אדם שיושב פה לידי, אבל בסוף צריך לוותר על החירות שלנו זמנית, אם אנחנו לא רוצים להיות במעגל. לא, אני לגמרי בעד. אתם חושבים ששניך להגיד את זה שצריך לבגרות? אני רוצה לספר עכשיו, לא רק לוותר, אלא להתאים את החיים שלנו לעידן של קורונה. יש לנו, ברוך השם, מדינה עם אקלים חם יחסית. כן. אפשר לייצר פעולות, חגיגות, שמחות, במתכונת אחרת, קצת פחות חיבוקים, ריקודים רק עם רווחים. ומצד שני, אבל הממשלה צריכה לעשות הנחיות שיתאימו לעידן הזה, לא לעשות הכל קטגורית. לדוגמה, הבעיה היא שאתה לא עושה קטגורית, אז זה נפתח נורא נורא קשה. אתה עושה כבר חתונה, אז מה, תגיד לחמות לא לחבק את ה... איך אתה יכול להסביר שבחתונה מותר שלושה מיטות? אני אהיה פסימי שנייה, אני אהיה פסימי. אתה תגיד את זה, ואנשים יצאו אנשים מפרסקים היום לעמדה. לנו, גם לנו כאזרחים, היא תהיה משמעת, אז אנשים יעשו את זה. אורי, בשורה טובה בשבילך. אורי, מה יהיה איתך? תגיד רגע, אורי. אורי, בשורה טובה בשבילך. תגיד עוד פעם, אורי. לא, אני יודע שאתה מתכוון. תגיד לו לכתוב על הלוח בצד. אורי. המכון הישראלי לדמוקרטיה מפרסם היום נייר עמדה. די, רציני? שהכותרת שלו... רגע, יש לנו פה כותרת. לגמרי, אורי צבי, עצז. ברצינות, אבל זה קשור לאורי צבי גרינברג? זה על שמו אולי. לא, זה קשור לאחיה של סבתי שנספה בשואה. אוקיי, טוב. בכל אופן, הם מפרסמים מסמך שהכותרת שלו היא תוכנית הערכות לגל השלישי של הקורונה, והוא נפתח במשפט הלא נעים הבא: הגל השלישי של מגפת הקורונה צפוי בעוד כחודש. אז בואי נקווה לטוב. השאלה היא צריך להעלות את הכנסות בטירוף. אולי במקום לקוות לטוב, נתחיל לשמור על ההנחיות ונעשה שיהיה טוב. שבן אדם יחשוב 90 פעם אם הוא מפר את ההנחיות. למה? כי שום דבר אחר לא עובד על הציבור הישראלי. יום אחרי שפתחו את הים, ראינו את התמונות מהים, כאילו כלום. אנשים יושבים, לא קפסולות, לא כלום. בואו, לא נעבוד על עצמם. האמת שזה מדהים. רגע, וככה כל דבר, ככה מסעדות. אני נמצא כאן היום בסיור של שדולת ארץ ישראל בגוש הציון, ואני יוצא מאוד מודאג מהסיור הזה. אני שומע על כך שמדינת ישראל מוותרת על אדמות מדינה. אני רואה את ההשתלטות הפלסטינית על שטחי C, השתלטות שאנחנו לא עושים נגדה שום דבר. אבל זה לא מפתיע אותי, כי אני יודע שראש ממשלה לא מצליח אפילו לבנות בירושלים, לא מכנס את ועדת התכנון והבנייה כדי לקבל החלטה על בנייה בעיר הבירה שלנו, באתרות. אלה דברים חמורים, ואני מצפה שהם ייפתרו. אז ממשלת ימין כבר הרבה שנים, שטחי C באמת הולכים ונאכלים על ידי הפלסטינים בתמיכה אירופית.
אני לא יודעת אם בנט... יאללה, למתנחלת יש מה להגיד. מה בנט עשה, כן, אבל רגע, מיכאל רצה, הזמין, הוא הזמין והוא קרוב לצלחת שאין פה. לא, קודם כל זה לא סוד שבאמת הרשות הפלסטינית אוכלת בשטחי C, עושה כל מיני אירועי איכות סביבה, שריפת זבל, מחצבות, דברים איומים, בנייה. בנייה ובנייה ובנייה, וחקלאות. ושאלת השאלה של מי אוזלת היד, הרי יש שם מערך מסועף של מינהל אזרחי וצהל שמעורב וכולי. חייבים לטפל בזה, חייבים לטפל בזה, כי הם נוגסים בנו, לא הכרזנו על ריבונות. זאת אוזלת יד של ראש הממשלה. בסוף זה צריך להיות... הכל של ראש הממשלה, אבל במדינת ישראל, ראש המדינה הוא אחראי על הכל. אבל בכל זאת, יש מינהל אזרחי, יש צהל. אגב, אני רואה את מתן כהנא, כמו שאמרתי, עומד שם, והוא אומר דברים נכונים, אבל אני שואלת את עצמי מה שר הביטחון בנט עשה בעניין הזה, לא יודעת. אופיר, מה רצית להגיד מתנחלת? קודם כל, רציתי להגיד משהו מאוד דומה לסרה. בסוף, זה נחמד שהם עכשיו באופוזיציה והחליטו להיות לוחמניים, עם סכין בין השיניים. כשהם ישבו בממשלה, מתן כהנא ספציפית לא, אבל ראשי המפלגה שלו הם לא עשו הרבה. וחשוב גם להגיד שאנחנו פועלים פה מול כוחות קצת לא הוגנים, אבל אנחנו עדיין לא עושים מספיק. זאת אומרת, זה לא רק שהפלסטינים משתלטים על אדמות בשטחי C. האיחוד האירופי, עמותות שונות, עוזרות להם להקים שם בתי ספר וכפרים לא מוכרים, ודה פקטו להשתלט על כל שטחי C. אז בוא נראה מה שאומר היום מרקצן. זה אלה הפלסטינים שהסכימו ששטחי C הם בשליטה ישראלית. כן, מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית כאן בארץ, אומר, אני מקווה שטראמפ יסדיר את המאחזים או את ההתיישבות הצעירה. כותרת נורא חמודה, לא? מה? כאילו אנחנו לא מדינה עצמאית. לא נבקש ממנו איך יעשה את זה. טראמפ יסדיר את המאחזים. כן, נכון, האמת זה נכון. אבל יש עוד סיכוי בשבוע וחצי? והפופו הרייטי שלנו מקודם, מה קשור עכשיו מרק צל להביא אותו שוב? זה פשוט, המחנה הימני המתנחלי שם את כל הביצים שלו, ואני שמח על כך. אני שמח על כך מאוד, כי אם דבר טוב שיקרה זה ששטח C יישאר כמה שפחות עם התנחלויות וכמה שפחות עם מאחזים, כי זה התקווה של הציונות. כי בשביל להציל את הציונות, צריך לצידנו מדינה פלסטינית, כדי להציל אותנו כמדינת הלאום היהודית והדמוקרטית. יקירי, זה שמדינת ישראל שמה את כל הביצים שלה בסל הרפובליקאי, לא יזיק רק לי במעלה שומרון. זה יזיק גם לך בתל אביב, כי כשלנו לא תהיה תקווה במפלגה הדמוקרטית, אופיר ואורי, תרגעו, הכל בסדר. אני שומר הקשרים במפלגה הדמוקרטית. סליחה, הכל בסדר, ג'ינג'י ייקח את הבחירות. השמאל שם את כל הביצים שלו אצל אובמה אנטישמי, ושרדנו איתו 8 שנים. אבל למה אתה אומר של הסוף? אנחנו נשרוד. אנטישמי, אתה בעצמך, אני רואה, תרשיבי להמר פה, כמו שאמרתי, זה תקופה, טראמפ כנראה נצח. מוכיח את זה שבוע אחרי שבוע. מציאץ. אוקיי, הנה ציוץ של האגודה לזכויות האזרח. השופט מצר אומר ככה, אחת הבעיות של האפליקציה, אנחנו מדברים על האפליקציה של השבק לאיתור הדבקות וכולי, מגן, זו הבטריה. אז מציע שופט מלצר, אולי אפשר לתת לכל מי שמוריד את האפליקציה מטען משופר כבונוס. יש לי טיפ. לא בכפייה, לא חייבים לכפות. זה לא בדיחה, זה אמיתי. אלא כתמריץ להורדה, זה באמת. יש לי טיפ בשביל השופט מלצר. רגע, אבל אני רק רציתי לחשוב, מה מתכוון לא בכפייה? כאילו, הייתה אופציה שזה יהיה בכפייה? לא, יש לו פלאפון ישן פשוט. אחרי שנתיים הבטריה נגמרת מהר, הוא לא מודע לזה, זה הכל. זה מזכיר לי את הדיון, אם את זוכרת את תחקיר הבוטים, שהיה עם הפייק תחקיר של רונן ברג במדיות האחרונות, ואז מלצר, שמה הוא מבין בטוויטר, ואתה יודע, אתה לך תסביר למישהו שבכלל לא קשור. ברור לך שהוא הציני, כן? לא, הוא היה רציני, הוא היה מאוד רציני. לא, ראיתי שרשור שלם על זה. ברור שהוא הציני. אם הוא היה ציני, סבבה, אבל אני... שם היה צריך להסביר לו מה זה ציוץ, מה זה משתמש אנונימי, משתמש עם כינוי וכו' וכו'. נראה לי שזה משהו מהמשפחה הזאת. אוקיי, טוב. נקווה שהוא היה ציני, כבוד השופט מלצר. יאללה, אנחנו לדבר הבא. הלו, אנחנו בפרסומות. פרסומות. ועכשיו אנחנו למה שקורה בהר הבית שלא קשור ליהודים. יאללה יא طبع يا مقرن انقلع انقلع بحر يا زبالي وين انت زبالي يلا ولا زبالي 60 زبالي
זו מועצת פוסקי ההלכה האסלאמית, שהמופתי הראשי מוחמד חוסיין קבע שביקורי מוסלמים זרים במסגד אל-אקצא במסגרת הנורמליזציה אינם שונים, שימו לב, מההתפרצויות החוזרות ונשנות של חיילי הכיבוש ומתנחליו שמחללים את רחבת מסגד אל-אקצא תחת הבטחה של חיילי הכיבוש. אני לא יודעת מה להגיד על זה, כאילו זה נראה לי שבסוף משהו בינינו לבין הערבים מסתדר בזכות המוסלמים האמירויות. אני רוצה להמר, הפלסטינים לא מתים על השלום הזה עם לא מסתדר להם. האמירויות, לבחרים, כל העולם. לא, אני כאילו גם אני לא רוצה להתאבע פה על ידי אף אחד, אז זה מדהים. אני לתחושתי בצד שני, האמירויות ואלה הם כל כך רוצים לבוא ולהשקיע, ואתם תראו שהם הולכים לקנות פה בלי סוף. מה שהם יכולים, במזרח ירושלים, ונכסים, הם כבר הודו למשטרת ירושלים על כך שהיא מאפשרת להם לעלות להר הבית. אני מאמר בשקט שגם לסעודים ולסודנים יש להם מופתי משלהם, שיודעים גם להוציא פסקי הלכה, שיסבירו שזה מצווה לעלות במצב הזה, ולעשות את זה יחד עם הסכם שלום. את זה אתה מביא מהעולם החרדי, אתה אומר, אני מכיר כבר את המערכת הזאת. פסקי דעת ברוך השם אפשר להגן בקלות, כן. כן, יאללה. תפתיע אותנו. אז אני אגיד את הדבר הבא, אני יכול להבין את התסכול הפלסטיני על הסכמי הנורמליזציה עם איחוד האמירויות, עם בחריין וכנראה גם עם סודן, כי זה שם כביכול את הנושא שלהם בצד. אבל ההתנהלות שלהם ממש מוטעת. אני חושב שזו באמת התנהלות ממש ממש מוטעת. באמת חדש לנו שהפלסטינים מתנהלים בצורה מוטעת. לחבק את זה ולנצל את זה לטובתם. ואגב, בנושא הר הבית ואל-אקצא, איך שהם רואים את זה, הרי הסעודים יכולים להגיד מחר, אז אנחנו לא ניתן לכם להיכנס למכה. מה הקשר בין פוליטיקה לדת? זו טעות חמורה שלהם. אופיר, גזעת מה הקשר? מעניין למה? למה יהודים, נגיד, לא יכולים להתפלל בהר הבית? זה כאילו, אני לא רואה שזה פותח מהדורות כמו חבורה של אמירטים שהגיעו לשם וקיללו אותם. טוב, אני אחזור לנושא שהרגע דיברנו עליו, הר הבית. קבוצות מאיחוד האמירויות מגיעות בימים האחרונים ונתקלות באלימות מילולית קשה מצד הפלסטינים בהר הבית, וסוף סוף הם מתחילים להבין שהבעיה בהר הבית היא לא מדינת ישראל ולא היהודים, אלא הפלסטינים והוואקף. אז אולי הגיע הזמן לשיתוף פעולה ישראלי-ערבי עם מדינות המפרץ המתונות בנושא הר הבית, כדי לדחוק החוצה את ההשפעה הרעילה של הפלסטינים והירדנים, ואולי סוף סוף הם יבינו שגם ליהודים יש זכות להתפלל בהר הבית. הבחירות בארצות הברית ממשיכות לרתק אותי. המסע של טראמפ כנגד כל הסיכויים חזרה לזכות בשלטון, בעוד שביידן מנסה איכשהו לשייט ולהסתיר את עצמו, מדהים. שימו לב, כל ההצהרות של טראמפ מפוצצות, הצהרות שביידן בכלל לא קיימות. אני אומר לכם, תהיה פה הפתעה, טראמפ ייקח את זה. יפה מאוד, אנחנו עכשיו לאורי. אורי, אליך, תקתק. שמענו השבוע בדיון על אלימות כלכלית בכנסת. הייתי בטוח שאני צופה באיזה סרט של ה-BBC תיעודי על האדם הקדמון. שמענו שם את חברי הכנסת סמוטריץ', את אוסנת מרק, את סופר, אם אני לא טועה, מדברים כאילו הם חיים בתקופה הפרה-היסטורית, כאילו הם לא מבינים איפה אנחנו נמצאים היום, מה לפעמים גברים עושים לנשים. חברת הכנסת קרן ברק, חזקי וימצי, חזקה וברוכה, זה חוק נכון. אנחנו ברוך השם יוצאים כעת מהגל השני של הקורונה, וכנראה נסיים אותה עוד כמה חודשים, ההשלכות הבריאותיות, הכלכליות יחלפו, אבל מה שישאר איתנו כאן להרבה זמן לצערי זה השנאת אחים שנוצרה פה, ההסתה, גם נגד החרדים, גם בין ציבורים, הקרע בעם, כל זה יישאר איתנו עוד הרבה מאוד זמן. אם לא נתאפס על עצמנו, אם לא נפסיק להתעסק כל הזמן בהשנאה של השני, אנחנו נפסיד הרבה לטווח הרחוק. חברים, תודה רבה. תודה רבה לכם שתקתקתם. אנחנו עכשיו הולכים לתקתק פה פרשת שבוע. בדקה וחצי, כמה מילים על פרשת השבוע, ואני אתחיל כדי שלא תגנבו לי. אז פרשת השבוע, פרשת נוח, אני חושבת שמה שאפשר לקחת מזה, זה שבעצם העונש היה להחריב את העולם, נכון? ונוח נכנס לתיבה עם כל החיות. למה אי אפשר היה לתקתק את זה כמו שאנחנו עושים כאן בפטריוטים, ואחרי שבוע להוציא אותם? אלא שבעצם התיקון היה התכנסות. כולם ביחד, בתיבה, אתם יכולים כבר לעשות את הקשר, אמשיך, נכון? להיום. אני אמשיך עם אותו כיוון שלך. על הסיפור התיבה, אנחנו יודעים שהאריה נתן לנוח מכה, כולם מכירים את הסיפור הזה, שהוא אחר לו עם האוכל ונתן לו מכה. אבל שמעתי משהו מעניין, הרב ישיהו פינטו שואל, למה דווקא אריה? מה פתאום דווקא אריה? מכל החיות נבחן, יש אותו?
אומר, הבעיה של נוח הייתה שהוא לא חינך את אנשי הדור שלו, הוא שמר את הצדקות שלו לעצמו, הוא לא הלך וניסה להחזיר בתשובת הרבים ולהטיף להם, ובדיוק הפוך מהאריה, האריה תמיד דואג להבליט את עצמו לזה, זה היה המסר לנוח, אתה צריך לדעת, לדאום, לשאום. יפה מאוד. טוב, אני אגנוב את השידור על פרשת השבוע, לרחתאים. יאללה. אוקיי, אז אני חושבת שהלקח הכי מרכזי שאנחנו צריכים ללמוד בתקופה הזאת מפרשת נוח הוא הנוח שהיה צדיק בניגוד לבני דורו שחטאו. אני חושבת שהחטא שלנו בתקופה האחרונה הוא הפילוג בעם, הוא הדרך שבה אנחנו מדברים אחד אל השני ואחד על השני. ואולי גם אם זה לא נוח, זה גם אם זה פחות מביא קצת פחות פיברוטים בטוויטר וקצת פחות לייקים בפייסבוק, כן. אולי אנחנו בתוך עצמנו נהיה הצדיקים האלה ונדבר קצת יותר יפה לאנשים מסביבנו, גם אם הם שמאלנים. תשאר בתל אביב? הרב אורי, השידור שלך. לפי חכמים, חטא המבול היה אכילת הבשר. אכילת הבשר. אנחנו יודעים שגם הרב קוק וגם הבבא סאלי היו צמחונים. אנחנו יודעים שרוב המגפות, אם זו הקורונה, אם זה שפעת העופות, החזירים, אפילו האיידס, הכל התחיל בגלל אכילת בשר. חברים יקרים, תהיו צמחונים, ותרו על הבשר. תודה רבה, היה נפלא איתכם, תודה רבה לכם צופים יקרים שהייתם איתנו בשעה הזאת, שיהיה לכם סוף שבוע מצוין, ואנחנו עכשיו אומרים שלום לגיל ססובר.